חביר, וננסה להבין מה קרה כאן. אמנון אברמוביץ', רינה מצליח, דפנה ליאל, גדעון סער ועופר שלח, גם אתם נראים כאילו אתם רוצים לקחת אוויר. שלי יחימוביץ', מפלגת העבודה, זו התרסקות קשה שלכם. זו מפלה קשה, וזה כואב. זו התוצאה הקשה ביותר בתולדות מפלגת העבודה. היו לנו סימנים במהלך היום, אבל אני חייבת לומר שאני בשוק. אין דרך אחרת להסתכל על זה, זו תוצאה שהיא גם בשורה קשה ביותר לשמאל הציוני, אבן נגולה מעל ליבי בכך שמרץ עוברת את אחוז החסימה, אבל השמאל הציוני ספג מהלומה קשה ביותר, אנחנו נצטרך לעשות חשבון נפש בימים שיבואו. לפי התוצאות שאתם מציגים כאן, שהמדגם של מינה ומנו מציג, יש כאן נחמה שהיא יותר מנחמה פורטה, שעדיין הסיכויים לחילופי שלטון חיים וקיימים, לא לפי המדגמים האחרים, אבל אני מאוד מקווה שמה שאנחנו רואים כאן אכן יתממש, לפחות מהזווית הזאת. מהניסיון שלי, הלילות הם הרבה תהפוכות, מהניסיון הרע של המפלגה שלי, התוצאות בבוקר הן לפעמים חמורות מהתוצאות של המדגמים, ולכן את הדברים הסופיים, את המסקנות ואת הלקחים, נצטרך לישון עליהם איזה יומיים, מה שכנראה לא יקרה הלילה, ולראות לאן אנחנו הולכים מכאן. יחד עם זה צריך לזכור שתמיד תמיד, מכל נקודת מוצא, יש אפשרות להשתקם, לעשות חשבון נפש, לזכור שגם הליכוד ספג בשעתו מהלומה קשה והצליח להשתקם ולהגיע לשלטון, ויש לנו דרך קשה וארוכה לעשות. אני רק רוצה שוב להדגיש, יש מטרה קדושה להקים ממשלה שבראשה לא עומד בנימין נתניהו. קצנו בראש ממשלה מושחת תחת כתבי אישום שמסית, מדיח ומטפח את הימין הקיצוני ביותר. לו אני עכשיו, גנץ, יאיר, גבי אשכנזי, הייתי הולכת למפלגות הערביות ומבקשת מהם שילכו לנשיא ויודיעו שהן תומכות בו בלי כחל וסרק כגוש שיהיה מבחוץ. הייתי הולכת לליברמן עכשיו, הייתי הולכת לכחלון ומבטיחה לו ערים וגבעות ולמפלגות החרדיות, לא ש"ס שכבר נעולה. אין סוף פסוק, הוא יכול לקבל יותר ממליצים. אנחנו כמובן בכוחנו הדל עם ששת המנדטים כמובן נתמוך בו וניתן לו רוח גבית. גנץ חייב להרכיב ממשלה, ובלילה הזה זה המאני טיים, הוא יכול פשוט להופיע בביתם, לדפוק להם בדלת, לוותר על הכבוד ולוותר על החרמת הערבים שהייתה שגיאה קשה מאוד, ויש בכוחו להקים ממשלה, ואני אומרת, לך בכוחך זה והושע את עם ישראל. וכשאת מסתכלת... אני אגיד לכם, בסופו של דבר, אני אומרת את זה בצער, כי אני אדם אידיאולוגי. הצבעה היא הצבעה זהותית, רגשית, אמוציונלית. גנץ סימל בעיני מצביעי העבודה, באיזה אופן אמורפי ולא מדויק, את הזהות, את המראה, את הפרופיל, את הטייפקאסט של מפלגת העבודה. שלי. תראו, קודם כל אני מתקשה להשתתף בחגיגה שמתרחשת כאן ובדחקות על הגרס וכן הלאה. כי אין ספק שאנחנו פה בסיטואציה הקשה ביותר. אנחנו עברנו במהלך הקמפיין הזה, סליחה על הביטוי, אבל טבח בידי כחול לבן, שבאופן מוצהר שתו לנו את המנדטים, הכריזו על זה, בהקלטות סתר הם הסכימו להשאיר לנו 4 מנדטים, בפומבי הם היו אפילו אחר כך עוד יותר חריפים. אחרי שאמרתי את זה, ואני חושבת שהייתה כאן חוסר הבנה מאוד עמוקה של מהו גוש ואיך מרכיבים ממשלה, וסוג של גרידיות להשיג עוד ועוד על חשבון שותפות טבעיות, במקום לנסות לקושש מהצד השני ולשנות את המאזן הבין גושי, אחרי שאמרתי את זה, מה שאנחנו ידענו כאן ב4 השנים האחרונות זה הרמת ראש של הימין הקיצוני, המסוכן ביותר, הלאומני, הגזעני, הליברטריאני, הימני, כלכלית באופן הכי חסר תקדים, ומבחינתי הדבר הקדוש הוא להביא לחילופי שלטון, ובעניין הזה אנחנו נהיה פרטנרים למי ששתה מאיתנו מנדטים ולמי שהציק לנו במהלך מערכת הבחירות. אנחנו נהיה הראשונים להושיט להם יד ולסייע להם בכל דרך
לחילופי שלטון. אבי גבאי צריך ללכת הביתה? צודקת בכל מילה. אבי גבאי צריך ללכת הביתה? אני לא מתכוונת לעשות עכשיו את כל החשבונות האלה. יכול להיות שגם אתם חיבלתם להם כשאתם קוראים להם לוותר על הרוטציה שוב ושוב ושוב רגע לפני קו הסיום. לא, זה היה... לא אהב את הירי במנדטים? דפנה, זה היה מענה לקמפיין שתיית המנדטים. ואחרי שראינו וגם הם ראו שחילופים על הרוטציה יוסיפו להם שני מנדטים מהימין הרך, זאת עובדה. גם אתם ראיתם את זה בספרים שלכם. לא, אנחנו ראינו... ולכן אפשר להתנער היום. יש גבול גם לדבר, אך מתמטית גם לייצר שתייה של מנדטים. זה בכלל, זה ביטוי של עיתונאים. זה לא ביטוי אמיתי של קמפיין. אני לא התחלתי. זה מאחורינו. סליחה, לא התחלתי. אנחנו נסייע לכם בכל דבר ועניין.